אמא, יש כמה אנשים שרוצים להגיד לך כמה דברים. נתחיל קודם כל מהאנשים הקרובים. האצבע שלך מפריע לו. קדימה! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לענת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לענת. חי ושמח בידיים! And everybody having a ball until the fellas started in calling. רבי נחמן, נחת יקרה, מזל טוב, עד 120, נחת מהילדים, שיהיה לך אושר ואושר, שתהיי מאושרת כל החיים, שיהיה רק טוב, שיהיה במזל. ענת, יסתי האהובה והיקרה, שיהיה במזל טוב, ליום הולדתך, הרבה נחת, בריאות הגוף, בריאות הנפש, תצליחי בכל מה שאת עושה, פרנסה טובה, הצלחה בכל, נחת, הצלחה, ברכה, בכל הישועות והטובות שבעולם, ואנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך חיים טובים ותהנו בחו"ל, ושתתבשרי רק בשורות טובות כל החיים. אמן. Here I go again. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לענת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לענת. אוהבים אותך, מזל טוב, מוויגאס הרחוקה, מזל טוב לחגיגות היובל. אין לי מושג מה תומר ורונן מתכננים לך, ואנחנו החלטנו להאמר בשבילך. שיהיה לך הרבה מזל טוב, עם הרבה בחירות טובות, כמו שהיו עד עכשיו. לא להשקיע יותר מדי. יאללה, בוא נראה מה נקבל. למה? הרווחנו. אתה רוצה לברך את ענת? ענת? איזה ענת? ענת ניר. ענת ניר. ניר. כאב ראש, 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 כאב ראש. זהו? סתם, ענת, מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב שיהיה לך יום הולדת שמח, שתעשי חיים, שתהני. בת כמה היא? 50. 50! ענת! סתם. שיהיה לך מזל טוב, נשיקות אוהבים. ענתוש, היי! החלטתי שמילים שוות 1000 תמונות, אז החלטתי לכתוב, כי אפי לא רצה להצטלם איתי, הוא רצה להגיד לך את הברכה לבד. אז זו הברכה, קבלי מהמילה. אוהבת. שלום, ענת, מזל טוב ליום הולדת 50, סיסי תגידי משהו, זה חברה שלך, נו. תגידי משהו, נו. היי ענת, מזל טוב, יום הולדת שמח, את חוגגת שם במדריד, שיהיה לך המון כיף, ותמשיכי לעשות חיים, וליהנות מהמשפחה ומהחברים, והמון כל טוב, ואוהבים אותך, ביי. מזל טוב. היי ענת, מזל טוב. אל תדאגי, הבית נקי, הבית מסודר. תהנו. רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. יש לך מנהיג. לענת, שאף אחד לא יכול לסרב לה. הרבה מזל טוב. עד 120. הרבה אושר ובריאות, ושה50 השנים הבאות יהיו לא פחות טובות. מאלה שהיו, וב-20 הבאות נטפל בהמשך. אוהבים את מאוד. משפחת כהן. מזל טוב ליום ההולדת שלך, ענת היקרה שלנו. אוהבים אותך ומאחלים לך הצלחה ואהבה ובריאות תמיד. המון מזל טוב. אז מה מאחלים לגיל 50 ולחברה הכי טובה שלי? שתהיי הכי שמחה, שלעולם לא תפסיקי לחייך, שלעולם תישארי צעירה, עם בוטוקס, בלי בוטוקס, את תחליטי לבד, שהבריאות תלווה אותך ואת האוהבים שלך,
שתמשיכי ליהנות, לבלות, לפחות עוד 50 שנה. ממי אני אוהבת אותך, שי אוהב אותך, תום לב אוהבת אותך, ירין אוהבת אותך. למעשה כולם אוהבים אותך, יש מישהו שלא אוהב אותך. אז מתים עלייך, תמשיכי לעשות חיים, כל החיים, ונשיקות, נתראה בבית. מה? אתה שואל אותי על ענת? בזכות ענת יש לי תואר של פרופסור. אני חוקרת אותה כבר 36 שנה. אתה רוצה לראות? בוא. בוא. אתה רואה? זה הספר, החלק הראשון על תקופת החנוניות שלה. כן, ענת פעם הייתה חנונית. זה חלק השני של טלטלים. היום כבר לא תראה אותה עם טלטלים. זה החלק של תקופת הצבא. על תקופת הצבא יש הרבה סיפורים פיקנטיים. אתה רוצה לשמוע? תבוא אליי פעם אחרת, תספר לך הרבה סיפורים. וזה החלק של הנישואין בתקופת ההורות. היא והמשפחה זה הדבר הכי חשוב לה. אז מה המסקנה שלי על ענת אחרי 30 שנות מחקר? בוא אני אספר לך. ענת היא כמו יין. ככל שהיא עתיקה יותר, נושנה יותר, היא משובחת יותר. אז ענת חמודה שלי, אוהבת אותך. אשתה לכבודך, לחיים. שיהיה לך יום הולדת 50, שמח. אוהבת אותך. לענת חברתנו היקרה, מזל טוב, הרבה אושר, בריאות והצלחה. תמשיכי לחייך, לקייף ולטייל. רק אל תשכחי לחזור מהר. מאכלים, משפחת שרבי. וגם סנור שרבי. נתנית, קודם כל יש לך מזל טוב ענק מצ'וצ'יק. צ'וצ'יק? תגידי מזל טוב לענת. חוץ מזה, הנה הגבר שלי יוצא לסין. וואי, מזל טוב. הסנוב הזה בקושי אומר לך מזל טוב. וממני, מוסי תצלם אותי? תצלם אותי! לא. מלא נשיקות. שנהיות חברות 50 שנה נוספות, שנביא 50 נכדים, שיהיו לנו 50, לא משנה, מתה עלייך, אוהבת אותך, שרופה עלייך, חולה עלייך, תמשיך לעשות כיף חיים ותהי שלי. במדריד הרחוקה, במסעדה הכי יקרה והכי טובה במדריד, אני בתור זקן השבט ויושב ראש כבוד של המשפחה, אני רוצה לסכם בשמי ובשם דינה את כל הברכות. ראשית כל, הרבה בריאות, לך בפרט ולנו בכלל, וש50 השנים הבאות יהיו מוצלחות כמו אלו שעברו ולא יחזרו עוד. מאחל לך נכדים הרבה, לא כמו שלי קצת, שיהיו מוצלחים, יפים וחכמים, כמו הנכדים שלי, אולי יותר, לטוב אין גבול. ובקיצור, הרבה בריאות, נחת מכולם ולכולנו, ושנזכה עוד יחד לחגוג הרבה ימי הולדת. איך אומרים, הדתיים, בשורות טובות שיהיו לכולם, בטיול מוצלח, מענה, אוהבים, ביי.